יש לכם כוח. ולא צריך להתבייש עם הכוח הזה. אנחנו עכשיו נתנו ועדת המצעות תקציב, הצעות תקציב לעמותה. אנחנו נעביר את הכסף ונעשה פעילות עם העמותה, כולל ערבים, שבסופו של דבר יהיה פתרון באמת למצוקה שכבר הרבה מאוד שנים לא תקלו בה. אנחנו נטפל בזה. אני חושב שעוד לא ראינו כמות כזאת של קהל מהעדה בה. זאת תחילת הבשורה. אני רוצה לאחל לכולנו באמת שנים ברוכות קדימה ועבודה משותפת, שנעשה את זה יחד, נגיע רחוק. אני כזי ופית, אני דזיינת בזו סאו, בזו נס ציונה נוריות שעד כדי היית שערה. כמי מג'מרי הגזי, הדרה שון עולתה ג'ותן, בית אב תדסי צ'אלו. הון להם, אין דלי הונו, אני אמק לנאטה, מה ידרג נגרי דברו. אני אין נסו מפלגות מנדזינו, אין דלי הנדלונו. נס ציונה אוס, בית מורתו איתם הונה, מה נניהו מתייביהוי, אין כהולם נוריגה, אין דיון. תהן דהת סקדמו בדם, ሁሉንም ፈረንጆቹንም ትምርት ቤቱንም በየቦታው ሌሎች ኢትዮጵያኖች ሳይሆኑ የኢትዮጵያ ፈረንጆች ልጆች ከነሱ ጋር ተበሙሉ መማር አለባቸው። ምን እንደሆነ የኢትዮጵያኖች ባህል በጣም ደስ የሚል ባህል ነው። ብዙ ተሰቃይቶ የመጡበት እዚህ የደረሱበት ብዙ ስቃይቶ ነውና ይሄን ሁሉ በየቦታው ለስቲናውስት ለተማሪዎች እንድናስተብር እንድናስተላልፍ እንወዳለን። ከዚህ በፊት ከመመረጠ በፊት ቃል ገብቼላችሁ ነበር። አለ ገባውት አንደኛ ቤት ክነሴት እንዲሰራላችሁ ቃል ገብቻለሁ። እኔ በቆቁት ቃል እቆማለሁ ነው የሚሉት። הסמל הכי מובחן ביותר של קהילת יוצאי אתיופיה, יהודי אתיופיה מאתיופיה, זה היה הדבר הכי שהחזיק אותנו והיה מטעין אותנו כמו פלאפון, כמו דלק לאוטו וכמו שמחכים לכל דבר שאנחנו אוהבים. זה היה חג הסיג. אנחנו היום בארץ ישראל חוגגים את חג הסיג, חלק בארמון הנציב וחלק חוגגים אותו בכותל. אומרים באמהרית, אנגת את השרה זרוע למעט. מה זה אומר? התפקיד של הצבא זה להסתובב ולראות את העבר שלך. זה הגוף היחידי בגוף שלנו, הדבר היחיד היה שמסתובב, אומר להגיד תודה לקדוש ברוך הזה שהביא אותנו לארץ ישראל. ולכן חג הסיגד זה חג שבו מקשר אותנו לקדוש ברוך הוא, מחזיר אותנו לעבר שלנו, מי אנחנו, מה אנחנו ואיפה היינו. ואני אסיים בזה שאנחנו קהילת יוצאי אתיופיה, יש לנו כל כך, כל כך, כל כך הרבה דברים לתת לחברה הישראלית. אבל שמתי לב שתמיד יש מסיבות באירועים כאלה, הם מדברים עלינו מאוד יפה, ואלם בי האורן, למה אנחנו מדברים עלינו מאוד יפה, אבל יוצאים החוצה, יורים עלינו. זה קצת פחות מבוגרים אצלנו שהיו בריאים, הם גילו את הדבר הזה שנקרא וואטסאפ. וואטסאפ. וואטסאפ, אבל זה מכיר את הדבר, רק וואטסאפ. רק, עכשיו, הם לא יודעים לכתוב בזה בהודעות, אז מה הם עושים? עושים הקלטה. אבל שעות סיכנו. זה דברים לא חשובים. אינדמר אלעצ'ו, נדעצ'ו, הגרי. אבל פתאום קלטתי שזה מאוד חוסך להם על אירועים, ללכת לאירועים וזה, כי עושים איזה סלפי מנה מהרגלו, כן? אז הרבה אינטר בצ'אט יד הרגו, לקסו וזה מגיעים, סרגו לו, עכשיו הכל דרך האייפון, לא יומן. בכל בית יש ויכוח אצל מבוגרים, אצל תמיד במשפחה, לפי בגיליים, תמיד קרקר עלת. ותמיד יש ויכוח, אני שואל את אמא שלי, אני אשם את הנאומה, אני טוב שרה סמסת יונה. תמיד יש ויכוח עם אבא, אבא, שרה סמסת, עם סמסי, עם סאונו. יש ויכוח. אבל אנחנו איתפים ברוך השם באמת, כל הצערות וזה, אנחנו נראים לא יחזים לגיל, אנחנו נראים בעצם, יש לנו באמת גנים טובים, לפחות זה, עד שהורגים אותנו. יש לנו גנים טובים, באמת. אף אחד לא יגיד באמת מה הגיל שלי נגיד, אז תסתכלו עליי נגיד, בין כמה אני רואה סתם לחוש,
תודה רבה, איזה מגזימה הזאת. אין ידעתם איזה מחמאות לא אמינות, לא, מה שאתה? כבוד ראש העיר, תן הערכה. תודה רבה לך, אלוהים לשמור. זה, לא יודע, את תמרד אותם, נראית מה זה, הרבה משנה. בסדר, לפני שאתם מעצבים, דברו איתי לפני. נגיד, חבר שעה שהוא מתבגר, והוא משפין, אז הבטן הולכת קדימה. בתחת אחורה, אין קשר. באמצע יש שקע, כי הוא נפל עליו רקטה, יש שקע נגד הזה. אין דיון למדו. אין דיון למדו. לא יאומן. אבל זה טוב, כן? כי בסופר וזה עושים קניות, אז לא צריך להגיע להם לחמש שקל. אתה שם עליו את כל המזרחים. הרי בוא נדח למה, חדש לי אותו, בואו. פרנקי לא אומר זה משהו אחר. נסו שמתבגד זה משהו אחר. זה מתכווץ, הצוואר וזה. כיתה שהוא שבשב בלעדני, זה משפע להם גם על הכל. מה אתם עושים פה? הבעיה שהיא צריכה לצאת, באמת פה אחד מכולם, הגזענות היא לא רק בעיה שלנו, היא לא בעיה אתיופית, היא בעיה כלל ישראלית, זה נגע, אנחנו צריכים להבין את זה. חשוב מאוד, בסדר? חשוב מאוד. אז זה היה חשוב לי ככה להגיד את העובדים על זה. קסים, תן לו מיקרופון, לא תחשוב בכנסת. זה באמת, הוא נותן להם גם בווליום, יש לו את המטריה הזו, נגמר הסיפור, לא תחלוף. באמת, בואו תתמקדו בחינוך, הדברים החשובים באמת. אני הייתי אלה מהתלמידים שאמרו עליו שיש לו פוטנציאל גדול. באמת היה לי פוטנציאל, להרפס למורה. תמיד עודדו אותנו, זה ילד חכם, באמת, כאילו, ילד מקסים, אבל פשוט שפה, ושפה וקצת חסר שכל, זה דבר תלמיד טוב. בפעם באמת קיבלתי בתעודה, בסוף אנחנו בסוף השנה כותבים בסוף התעודה, הערה. הילד מגלה סקרנות לאחרונות. אתם יודעים את זה, דבר צריך להיות בשביל דבר כזה, כאילו, המורה מחמיאה לך על דברים מאוד בסיסיים. לאחרונות הוא התחיל להתעטש בכוחות עצמו, זה נורא יפה, אנחנו נורא מרגשים. כאילו, מה שאומר על... וההורים שלהם מגיעים לאספת הורים, זה רק כדי להרביץ, כדי להרביץ, למטה. מה הוא עשה? לא, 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 אחים צ'ון אומרים. לא, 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 לא. באמת, אבל אמא שלי יש שיטות חינוך, שזה שיטות חינוך של כל האמהות האתיופיות, זה נקרא קיץ, זה קונטט, יקרני וטפי, זה קראתי כאילו בסגנון אתיופי, זה משהו מפחיד. הקונטט זה אם אתה מפריע, לא משנה מה, וזה מסובב, אמא שלי הייתה ככה, מסובבת ככה את הזה, עם האגודל, כאילו מחפש את תחנת רדיו. מה פעם זה? עכשיו אתה מתחיל לפעול עכשיו זה. אתה מתחיל לפעול, זה מואטרה, זה תשתוק, עמדה את הלקסים. עכשיו זה מאוד קשה שצובטים אותך, איפה שצבטו אותי, אין שם סימנים כחולים, כי הצבע לא מאפשר את זה. יש חור שם. נקודת חיבור ל-YES. ערב כזה לא ראיתי. באמת. מגיע לכל אחד ואחד מכם שהגיע לפה. במיוחד. באמת, שמואל אמר את זה. עשינו הרבה אירועים פה בנס ציונה. ותודה לראש העיר להישאר עד הסוף איתנו, זה מוכיח לנו הרבה. נאטוץ', אבטוץ', שיטוץ', תקלעלה זרש במולו. איניה אנד אקל, אנד אמסל, אנד קודה, אנד קלם, אנד קואנקווה, אנד בעלי אלננה. סלזי, בגזר ירסו מניה מלן מלאצ'ו. יבודת כאן גודאי תלן, כאן גדיבוארה קוצ'ו לן. ימיה מאספל לגאון תבאברן. ይወጣችን እንደማን እንደማራ በዚያው ለምናቻለሁ አበሰግናለሁ አብሽ